הכל מוכן לכדור הפתיחה. מנריאן עם בתי בושת הסגולה, ירושלים בתי בושת הלבנה. מתחילים. נהריה כדור ראשון. והתקפה דרך סגל. דור ווטרס. מרים זריקה, הכדור הזה נופל על הרצפה, פנקי נוסף אותו. שולח את פלט, דף משם עם הרגל. זה כדור של הפועל ירושלים. איזה ספרינט של תרשון טוב, אז להתקפה מתפרצת. אנחנו נוהגים לראות אותו מוביל כדור coast to coast, אבל יותר בכדור, לא כך. חוף to חוף, כמו שאנחנו גם מתרגמים את זה. פלט. פלדין. עברה לפלדין, מרים את זה לשלוש. לא נכנס לו, שחקי כדור חוזר. הולך למקנין. ירושלים קדימה עכשיו עם בלט. נחשף שם על ידי גפני. ווטרס, מעיף את זה קדימה למתפרצת. אין עבירה, יש חסימה נקייה של פנדיק. איזה טיימינג. ועד קדימה עכשיו, זלמנסון איתו. הנה זלמנסון עם שתי נקודות. איזה יופי של מסירה. בתחילת המשחק קיבל כאן תשורה על הגעה ל-1,000 נקודות. מקניל. זה לנהל מעליו את השומר לא יכול, איתי סגב. 4-3 להתקפה, ווריק עם הבאזר. פאול. נכון, שריקה נכונה. קבוצה ראשונה אליך קפלן, כותרות. אהלן, ערב טוב. שתי הקבוצות מגיעות עם סגלים מלאים וכשירים למשחק הערב. שתיהן מדברות גם על ביצוע בהתקפה כמפתח עיקרי, ושתיהן מדברות על ביצוע יותר טוב בהתקפה מהמשחק האחרון. הפועל ירושלים לעומת המשחק באירופה נגד בנדירמה. עירוני נהריה לעומת המשחק נגד נס ציונה, במיוחד לעומת הרבע הרביעי באותו משחק. תודה. עם הכדור הזה אופן דין תומר שולח את הכדור שלו. 5 שניות להתקפה. זלמנסון מניח את זה טוב. גפני ל3, לא נכנס לו, נהריה לחפש את סם שדה ראשון. לוקט. עוד בחוץ, גפני עודף את זה, שוב נהריה ממהרת, תראו את הקצב של נהריה. אבל ירושלים מצליחה לעצור קצת. הכדור הזה יישאר של מקנין, יש לו זמן להתקפה. מקנין נכנס שם לתוך היד, קטנה לסגב. העברה זלמנסון. התקפה מתפרצת של נהריה קצת נתקעה מכיוון שווטרס הגיע ראשון ועד שגפני ואיתי סגב הגיעו לקח זמן. כמו שאין מה לעשות, מקנין לוקח את הכדור לתוך הצבע. חילוף ראשון בירושלים, זלמנסון יורד, בריים הוא מפני. ירושלים עכשיו עם 4 זרים על המגרש. ארבע שתיים לזכותה של ירושלים. נבלט עכשיו. וקולע טוב, שתי נקודות. הרבה מהלכים בכדרון בהתקפה של ירושלים, ובלבול, חוסר תשומת לב בהגנה של נהריה. מקבל בה קושי נהדר. נהריה עכשיו
זה יישאר סגול, 9 שניות ראשון ההתקפה. הנה תמיר בלאט, שני שחקנים הולכים אחורה, ושחקן עם אחוזים כאלה כמו של תמיר בלאט, אי אפשר להשאיר אותו יותר. רוקרס מכניס, הנה סגב, נקנין, עלה לקחת מן הפינה, זו הפינה שהוא אוהב, שתי נקודות. ויצא שדה ראשון. יש 45 לסיומו של רבע ראשון, יש שם הבאה של ווריק בדרך. הבאה הראשונה שלו. פנקו עבר גם בירושלים. המוסד עצמו בן העריה. הקדנציה בהפועל תל אביב. לא בלאט. סגל פוריס הלא חובר. נעריה עם רוטוס. היה שם פנימה ומעסיק את השתיים שלו. ראית את הפעולה הגנתית האחרונה של נעריה. עשה בו הרבה תשומת לב את אמיר בלאט. גפני נשאר איתו ולעשות צלד על גפני באחד אחד זה קשה. אתה רואה שנעריה כל הזמן מחפשת לרוץ. חטיפה שנייה כבר של גפני. הנה גפני. רוטוס. אתם מוזמנים להתחיל לבחור את השחקן המצטיין במשחק בפייסבוק של ערוץ הספורט במסר. יש משחק? יש דומינוס! פיצת שף משובחת תוך 30 דקות אצלכם! דומינוס פיצה! שני זוגות משקפי ראייה עם עדשות פרו-אופטיק ב-400 שקלים. כמה לי נלם כברלין. שתי דקות בקיסקם עם המאהבת זה המון זמן. שתי דקות לבחור ביטוח רכב זה כלום זמן. וובי. נמרוד לוי על המגרש בירושלים. זה לא כי כבר פעם שנייה שאני לא צריך להיות אנשים שנעריה, הוא קופץ, כלומר, הוא הנמוך שקופץ קרוב לטבעה, בדרך כלל זה שחקן גבוה. קודם היה לידו סולימן דרייבו, עכשיו היה נמרוד לוי שהוזז. שהוא סוגרים על הריבאונד שלו. סגל כאן עם זריקת עונשין שישית בשש דקות. 8-6 לזכותה של נעריה. פלדין עם בלאט. לא פלדין. שש שניות. לוקח שם את גפני ועשר על הפלטיים. עשה דבר יפה, ירושלים. אחרי שיש חילוף וגר כמו פלדין מקבל את הכדור, הוא מוסר לפליימקר, ואז מקבל חזרה שיוכל להקפיץ. ראית, הוא ניצל את זה לסל על גפני. עומק ניל. פריים אמור את כדור חוזר. לאחר התקפה, ואימא נהנים עוד לוי. רוצה לעורר את הקהל ואת השחקנים של ירושלים. אנחנו בשוויון 8. ווטרס עם ווריק. נקנין סוף שעון, חילופים, שתי שניות, שנייה, חילוף כזה. חילופים בירושלים, ג'קובן בראון על המגרש, גם ברטימור. קפטן הקבוצה, 0 דקות באירופה השבוע. עונה לאותו הערב. זהו בריימור. גפני בשיעור עושה בהגנה בתחילת המשחק, שתי חטיפות, עכשיו חסימה, יוצא מהכלל. זה מרחוק, לא הולך טוב. עוד מעט כל שור ייכנס. טעות לקובן בראון. ירשה לירושלים. כל שור בנהריה.
גם כאילו זה שיורד. ארבע עשרים ושלוש על השעון. פרטימו עכשיו עם פלדין. עוד יקובן. פלדין מרחוק. ריימו מתחת לסל, מדינה נקודות. אתה זוכר שדיברנו על עניין החילופים בריבאונד, אבל זה לא רק שאחרי חילוף גבוה צריך לשבור גארד בחוץ, אלא גארד צריך לסגור לריבאונד גבוה, מה שעכשיו ווריק לא הצליח לעשות על ריימו. פלדין. עברה בדרך, סגב. קאטה שואל את השופט, הוא הלך לכדור, הוא הלך לכדור. הנה החילוף, תסתכל. פה חסימה, הנה חילוף סגב עם ג'ייקוב ובראון, ג'ייקוב ובראון ובריבאונד, שבריימו יש יתרון על ווריק, לנצל את זה גם בריבאונד התקפה וגם בשתי נקודות. הדרישות של עודד בלתי ספורטיבי מביאה להתייעצות על השופטים, והם הולכים עכשיו למזכירות. בוא נשמע אותם. המהלך האחרון לראות אם זה עבירה רגילה או עבירה בלתי ספורטיבית. בוא, ליאו, נקל. תראה לי עוד זווית, בבקשה, את הזווית הזאת. את זאתי, תסתכל. אין לו, אם יש לו הזדמנות להגיע לכדור או לא. הוא זורק את הכדור קדימה. אבל עם הגוף הוא לא יכול לפי דעתי להגיע לכדור. אין לו סכנין. ואתה מעיף קדימה, הוא נתקע בו. לא, השאלה אם יש לו כדור. קודם כל הוא לא אחרון, זה לא הקריטריון של אחרון, זה רק אם הוא יכול להגיע לכדור או לא להגיע לכדור. הוא נתקע בו, הוא רץ אליו, הוא לא רק נתקע בו, הוא נתקע בו. אני גם אוכל לחיצה של עבירה רגילה. תן לי לראות שנייה עוד אחת, עוד פעם אחת, הוא יכול להגיע. עבירה רגילה, עבירה רגילה. תסמן, ליאו. בסדר? תצא ותסמן. שמענו את ההתייעצות, בוא נחמיא לאיגוד השופטים, המאפשר לנו השנה לשמוע את השופטים בהתייעצויות שלנו, כמו שראינו את זה באליפות העולם. מה שהיורוליג קצת נתקע מאחור בעניין הזה, וחושש מלעשות את זה. כן, אתה יודע, המשחק הולך למקום הזה. ויפה שעושים כך. אני איתך. מדגיש גם לצופים, גם נשאר לכל מי שרואה גם לנו. כל החלטה וכל הסבר. פלדין. לוי מרחוק. לא יוצא החוצה. חילוף אצל קאטה. פלדין יורד עכשיו. לוקט חוזר. לעשות את זה בסיבוב, לא מצליח להשיג את הנקודות, לא קצת שם כדור חוזר, שוב ברטימו, ג'ייקוב ובראון, אדריאן יוצא אליו, יש לך בקבוצה קלעים כמו פנדי, כמו נמרוד רבי שלא קונים, בסוף מגיע לוקט שהטיקט שלו זה של שחקן הגנה והוא קובר את השלושה. אגב, ירושלים עם ארבעה ריבאונדים בהתקפה, נותן להם כמובן יותר אפשרויות. כן, ומאפשר ריצה של 7-0 ושלוש הדקות האחרונות. אדריאן בצד השני, פנדי על השתיים כאלה. כדור נהריה. שילוב בנהריה, ניב מסגב ייכנס. אביב הגבוהות, כדור סגור, בואו נריש! אמרתי בואו נריש הפועל! טלפון 50 שניות. עד סיומו של הרבע הזה, נהריה להתקפה עכשיו, דרך ווטרס. אני רוצה להעביר להם חצי מרחק. קצר. יעקוב ובראון. נסגב איתו. וואו, לוקח את זה. שוב לוקט אותה בלטה בדיוק. ושוב קונה את זה.
פסק מה שוונקו 8-8 הייתה התוצאה שגפני יצא לנוח וירושלים מנצלת את העובדה שהוא על הספסל וקופצת ל-16-10. מה נציג את תחילת המשחק? יאללה מן הראשון שימן גם בירושלים וגם בנהריה, הראשון שעשה את זה אינדור פרנקו, אבי אשכנזי, יורם חרוש, אורה ניקאנה. שלחו את המילה אחידה ואת התשובה שלכם לפייסבוק של ערוץ הספורט במסקר. ניקולטי, קולקציה מרהיבה של עיצוב איטלקי. ניקולטי. הנטורליזם מגיע למוזס לזמן מוגבל. חולי מוזס. מה שכחת? למלא ווינר. ווינר בסלולר. קח נייד, קח דקה, ותוכל לתת את המכה. ריפלי ג'ינס, הקולקציה החדשה, מחכה לכם בחנויות הרשת. הסוד החדש של המרכז נמצא כרבע שעה מתל אביב. חפשו אהורה בן שמן. אנחנו רואים את ג'קובן בראון מתחילת העונה, פתיחת עונה נהדרת בינתיים. מה אתה מרגיש שהוא עושה כל כך נכון כבר בשלב כל כך מוקדם? הכל הוא מרגיש טוב. עם הגוף שלו, בכושר טוב. וכשהוא נמצא בכושר גופני טוב, אז כדורסל זה החלק הקל אצלו. ואני מניח שגם זה שהוא נמצא כאן שנה שנייה, הוא בחור מאוד רגיש, והשייכות הזו עושה לו טוב. שתי דקות 22 על השעון, 16-10 לירושלים. תריה מחצה כדור. ווטרס מניע את זה דרך אדריאן. ווטרס לא נכנס לי, ברק ג'קובן בראון שולח את זה מהר לברטימור, נמרוד לוי יגמור את זה, לא גומר את זה, ברטימור מתקן. עוד ריבון התקפה לאוסף, אני מאוד מקווה שנהריה תשפר קצת את האחוזים שלה מהמשחק פה בשנה שעברה, אתה זוכר כמה שלשות היו לה? אפס מהרבה. נמרוד לוי בינתיים עם אפס מארבע מהשדה, לא מוצא את עצמו כמעט חמש דקות על המגרש. ירושלים ביתרון 8. התקפה עכשיו ג'קובן בראון. בריימו. לוי. בריימו. ברטימו. בריימו. לנימוד לוי. גם זה לא נכנס לו. 0 מ-5 כל לנימוד לוי. סליחה, אולי כדאי לנסות להכניס את התחנה לשחק בדרך אחרת, שאינה להיות תחנה אחרונה לזרוק. תראה, גם במשחק נגד הפועל תל אביב לקח לו זמן עד שהוא קלע את השלושה הראשונה. אני לא יכול להגיד לך שהזריקות שהוא לקח היו זריקות רעות, סך הכל זה זריקות שמצפים. גם אתה יודע, כשחקן, לפעמים, אתה יודע, לא הולך התקפית, תכניס את עצמך בדרכים אחרות, הגנתית, איזה פעולה. 18-10 ריימו וברטימור וקובן בראון מוד לוי וברטימור נגמר לו השעון. הגנה טובה, רוטציה טובה של נהריה, חילופים בזמן בסוף השעון. נסגר קולצ'וב, שם עבירה בדרך. אתם ממשיכים לבחור את השחקן המצטיין במשחק? שילחו את המילה המצטיין ואת הבחירה שלכם בפייסבוק של ערוץ הספורט במסנג'ר. וגם אם לא הבנתי, לי קופר, ג'ינסי מ-149 שקלים. מסעדת האצון, סטייק אמיתי אוכלים רק באצון. האצון, הבית של הבשרים. פילה, להשיג בחנויות פקטורי 54. Change the game. פילה. חילוק כפול בירושלים, תומאס פלדין על המגרש. הפועל
זריקה שמינית כבר של נהריה מקו העונשין. יש לי כבר ציינת, הייתה סקר כבר 6 זריקות, אבל האחוזים לא מגודם, אה? אבל אם להחתי, אז להחתי גם את הזריקה, את הזריקה השנייה. אז יש ניסיון לריבה מפרופה, כמו שאדריאן עכשיו מנצל. מצד שני, לעומת זאת, ירושלים עוד לא הייתה על קו העונשין. נהריה בפלטין מחליפים חוויות. אדין עומד ליד האוזן של אדריאן, העסק שם מתחמם, שופט מרחיק אותו, אדריאן... מחטיא את הכדור אדריאן, שבידיים של מסגר אנחנו לדקה האחרונה. שעון לשלוש, לא הולך טוב, ריבה, ומודל יצא על התקופה המתפרצת. שש שניות ראשון ההתקפה, שוב פעם. מחטיא את הכדור שלו. ירושלים ממהרת עכשיו עם תימור. עד הסוף, יש לו את זה, בר תימור. יופי של בעלך של בר תימור, שאנחנו יודעים. כמה שהוא יודע לעשות דברים יפים בהתקפה מתפרצת, שולמן לא מצליח לקחת את נמרודי מן הסער. הנה בר תימור, טק טק, סיום יפה. אז ראית, נמרוד לוי, אחרי שהחטיא כמה זריקות, לא ירד לספסל, אבל אחרי שפספס בריבאונד ההגנה ורץ להתקפה מתפרצת, בגלל הטעות הזאת הוא נשלח לספסל. נשים השניות האחרונות, הבדל של 9 שניות בין השעונים. מסגר. שולמן. הדור חוזר, אדריאן מתחת לסל נחסם פעם אחת. אבל גומר את זה, מותיר 8 שניות לירושלים עכשיו להתקפה. אין עבירות לתת. הולכים לפלטין, זריקה חופשית, אבל קצרה, סיומו של הרבע הראשון, ירושלים 20, נהריה 4. ריבאונד ההגנה, ואומר עודד קאזה שאנחנו בכלל צריכים להילחם לריבאונד, אני לא רוצה שכל אחד יעשה מה שהוא רוצה, כולם צריכים להילחם על הריבאונד, כל ריבאונד, מבחינתי צריך להיות שלנו. רבע שני יוצא לדרך, ירושלים עכשיו עם ג'קובן בראון. שתי נקודות, גם עבירה. כל שוב. עונים נסגר. מועד שם קצת. צעדי, חצי, הכל. עובד אומר להמשיך. עונים נסגר. גם מרחוק, הכדור הזה לא טוב. התקופה לא טובה של נהריה. זלמן מזון עשה שתי פעולות יפות בהגנה, גם קפץ חזק בפיק אנד רול, גם הצליח להישאר עם משגב. פלדין. זלמן מזון. אדריאן מגיע לעזור, תומה שם את הרדסר, הנה הנקודות וגם עבירה. וואי, גדול זלמן מזון. פעם שנייה כבר שהוא מקבל את הכדור, לא ממהר לזרום. מושך אל הבוץ עכשיו. כן, היו 12 שניות על שעון ה-24. חיכה שאדריאן יתאמן אליו. תסתכל, הנה הוא מקבל, מסתכל, קצת ריווח. הנה הוא רואה שני שחקנים. רגע שאדריאן מגיע קטנה לתומאס שמשיג גם נקודות וגם הוא הגיע ל-1,000 נקודות. עכשיו הוא צריך לעבוד קצת על האסיסטים. זה הכל סוג יפה. ירושלים פותחת פער 26-14. שולמן
תימור. בראון. תומאס. כדור חוזר שם מקי סגל. בואו נעברה שנייה ונתיים חילופים בלט על המגרש. פרטימור על הספסל. ווריק. נסגר וירד בנערי על הספסל. ווטרס. איתו ניגחתי. שמחתי טוב שלום כזה. ירושלים שולטת לחלוטין כאן, שלא משחק בו, בקצב. כן, משחקת עם ביטחון. גם אתה יודע, מחטיאה זריקות טובות, אבל אתה רואה ביטחון, שטף. לוי מחטיא את הכדור הזה. עכשיו עם תומאס. בלט בחוץ. סנצון שם מסתבר פה מהבית הכדור. הנה נערי הקדימה עכשיו לשלושה. כדור זה בחוץ, לוי לכדור חוזר. 0 מ-7, נערי על השלוש. שם עברה. אחריי נגד אייל שולמן. חילופים בריימו בפנים, תומאס בחוץ. גם פלדין יורד. ירושלים עם בלט, זלמנסון, תימור, לוי ובריימו. רביעייה הישראלית ובריימו. סגב כדור חוזר. תאו שולמן. ווטרס. סגב שם עם פריימו. וישר של נעריה לתשע שניות. פעולה יפה של ירושלים. שים לב, אחרי שיש חילוף בין זלמנסון לברטימור, הנה החילוף, הכדור עובר ימינה ותראה את ברטימור. הוא מחליף חזרה עם בריימו, תראה, הופ, הנה הוא אומר לו, גש לפה, ואז סגב כבר מקבל את הגוף הגדול של בריימו ולא את ברטימור. בריימו דואג להגיד לסגב כמה דברים עכשיו. ווטרס יכניס. גפני. מקנין. מוריד ל-10 את ההפרש. שש 55 על השעון עד להפסקה. ברטימור ל-3. לא נכנס לו, זלמנסון כדור חוזר. ונחסם שם נקי. לווטרס. ריימו. עושה את התנועה שם. עוד פעם נחסם שם עבודת הגנה טובה של לוי ושל זלמנסון. קצת התעקש מקנין. ריימו. זלמנסון. שוב, עושה את התנועה. אבל ראית כמה שקשה לו פעם שנייה כבר ללכת לצד שמאל ולסיים ביד שמאל. גפני משיב אש בצד השני. שתי נקודות, פסק זמן קטש. כן, בוודאי. משחק אחד על אחד, כמו שאנחנו אוהבים. בוא נראה מי יזכה בפרס. מתנת ליגת ווינר סל. אתם מוכנים? קרמי מוכן? צא לדרך.
הכדור אצל כרמי. חברים, נגיד שזו לא הייתה עבירה, כי אין לנו זמן לעבירות. קדימה, לכיוון הסל, לכיוון הסל. אלון, לא לוותר. אלון, חטיפות, חטיפות, יפה מאוד, איזה חסימה. יפה. אלון פה נראה לי עם חולצת 14 על הגב. ואיזה, איזה סל, יש לנו סל ראשון, קדימה, קדימה. חברים, יש לנו פה שחקני העתיד לפנינו. יום טוב לנו, חג שמח, ילדים נגיל לנו, לסוכתנו באורח, את רוב זהוב ברוך הבא. יחד את החג נכון. חוגגים בגדול את שמחת תורה בסוכה הירוקה של חיפה. ובמעגל נרקוד. מכבי חיפה, בני יהודה, שני, בערוץ הספורט של ישראל. כך, תראה מה זה הגנה, זה ילד זה, תסתכל את הילד, תראה איזה הגנה, נוגע בו רק עם החזה, הנה דיפלקשן עם יד שמאל, הופ, דיפלקשן, גורם לו לחשוב, תראה איך הוא עובד עם הרגליים, יושב נמוך, לא עושה פאול, ופה ידיים למעלה, מקנח בחסימה, ואחר כך בסל. מה, פלטין המקורי בגילו, תגיד איזה, לא עשה הגנה כזו. בדיוק, פלטין זה התקפה, תסביר לילד, זה לא הגנה. גדול. קאפה, אנחנו איתך. עודד קאטה שחושב שלשחקנים שלו יש לא מעט מה ללמוד מהילד הזה, הוא לא אוהב את משחק ההגנה בדקות האחרונות, דגש על הגנת המעבר, אומר אתם צריכים לרדת הרבה יותר מהר והרבה יותר טוב, גם בהתקפה לא מרוצה מרמת הביצוע, אומר בעיקר, אתם לא מרווחים מספיק. אמיר בלט עכשיו להתקפה, אנחנו ב-26-18. אריה עם 4 עבירות קבוצתיות, ירושלים עם 1. פלדין. ריימו איכשהו אוסף את זה, אבל לא מצליח לסיים את זה. סגב שם נלחץ על ידו, יוצא מזה טוב. והנה ווטרס. רואים את זה, קצר. לוקט שם, שולח את הכדור שלו, זה אובלט, ממתין לו. זה היה מוזר. כן, ניסה לעשות את הפלוטר של וולטרס. שיוק לבו את 9 מחליפת נמרות לדין. אחת הזריקות הקשות. לא יצא טוב. פחות. בדיוק. בואו נעשה קצת רעש, בואו נעשה קצת רעש. זה הזמן להגנה אליה. 5 דקות האחרונות. של המחצית. עומק ניל עם סגב. ווטרס. גפני. סגב נחסם שם על ידי תומאס. אולי יפה של גפני, ראה את סגב בתוך הצבע עם תמיר בלט על הגב. בלט ראשונה. הנה גפני בכדור. סגב שוב על הקו. לא אוהב להיות שם. צריקה שביעית שלו אוהב, אבל מיד תגיע גם השמינית. עומד על 44% ממוצע, הערב 57. הוא ישפר את אחוזי הקנייה. ריימו. יהיה במצב נהדר. פלדי. קח את זה על גפני. למחתי סגב לכדור חוזר נוסף. מספר 6? כן. גפני עובר את פלדי. ריימו שם. יהיה שלו, זה יהיה של נארי. תשמע, אם גפני היה שחקן התקפה, כמו שהוא שחקן הגנה, אז הוא לא היה משחק לא בנארי ולא בארץ כנראה. אבל גם בעל בברלין, גם גפני. אם אני לא טועה, גם היה בסגל של הלייקרס.
לא טוב. פלדין עודף את זה. שתי שניות, שנייה להתקפה. ריבאונד, פריימו שם במאבק. נגמר השעון. יושב לירושלים. זו התרומה של ווטרס ומקניל עד כה, 2-12 מהשדה. בלאט. ראינו שם בעקבותיו, ווריק עכשיו מרים זריקה, וקולה אדום לשלום. שלושה ראשונה של נהריה. כן, בשעה טובה. אחת מתשע. ריימו. הרי יכולה להתקרב עד מרחק סל. גפני מנסה להגיע לזה, תומאס עושה סדר. ירושלים תקועה על 26 נקודות, כבר 6 דקות. קפיצת 8-0. פלדין. לא נכנסים לכדורים, גם עכשיו לתומאס. ריבאונד. יש כאן ג'אמבול. ברטימור וג'קובן בראון בפנים. פלט יורד, גם פלדין. שתי דקות 50 שניות עד למחצית. נהריה מרגישה שאפשר להתקרב, בינתיים לוקט מוריד טוב. פעם שלישית שמקניל נחסם היום. אחת עשרה לישון ההתקפה. גפני עכשיו פעולה טובה. נהריה מתקרבת רק שתיים לירושלים, ריצת 10-0. קאטה שהכניס את נמרוד לוי. לא ג'קובן בראון. דני פרנקו בשיגעון, מכיוון שנהריה כבר לא פעם ראשונה וגם לא פעם שנייה מראה אזורית, ואז בחסימה זה חילוף, והוא צועק למקניל חילוף, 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 והוא נשאר עם השחקן שלו וזה סל. סגב למקניל, גפני מקבל, זריקה קשה, כדור זה בידיים של סגב, זה גם ריבון, אוה, עבירת תוקף. ניתן לאיתי סגב קרדיט על זה, על המאמץ להגיע לכל כדור, אבל פה אתה צריך על... הנה, אזורית, פה חילוף, הוא צועק חילוף, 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 הנה שני שחקנים על בראון, מקניל בלי שחקן, ותשעון תומאס שחסם לו, חותך לשתיים קלות. ג'ף אדריאן עכשיו חוזר במקום טוני גפני. 28-24, נהריה על סף סיומה של המחצית הראשונה, מצליחה להתקרב. דאוג'ה קובן בראון עם לוקט. שוב בראון. יש נקודות, וגם עבירה של סגל שלישית שלו. שלושה, כן? אחרי העבירה השנייה של סגל, התכוון לרדת מהמגרש, ואז ראה שגפני הוא זה שאמור להיכנס. פרנקו החליט להשאיר אותו, וסגל עם עבירה עכשיו. כשאתה גם מראה אזורית, זה גורם לשחקנים גבוהים להיות מחוץ לצבע, ליד גרדים, זה בדיוק מה שהיה, סגב חלם קצת ליד ברטימור. פרנקו נוזף בסגב.
אתה זוכר מה אמרתי לך על טוני גפני? הנה ירושלים, תראה, סליחה, היינו בטווח סל, אבל ירושלים קצת בץ' והנה היא בורחת שוב לשמונה, כן. הפעם הראשונה שטוני גפני... איזה יופי של מהלך. כשטוני גפני ירד, הייתה נפילה. היה 8-8. נכון. ואז הייתה נפילה, ירושלים הובילה, הוא חזר. הורידו אותו... נעריה צמצמה עד 28-24, או 26-24. עכשיו הוא שוב על הספסל. בוא נראה. עכשיו הוא חזר, סליחה. בראו. הנה בריימו. אני מסתכל, כן. הוא חזר עכשיו אחרי העבירה של סגב. אני מסתכל על המדד הפלוס מינוס של נעריה. כולם במינוס, חוץ מגפני שהוא בפלוס 7. השבוע בליגת ווינרסל. בראשון, עירוני נס ציונה מול מכבי תל אביב. מכבי, אנחנו מחכים. ובשני, הפועל באר שבע מול הפועל אילת. ומכבי אשדוד מארחת את הפועל תל אביב. ליגת ווינרסל, ראשון ושני, שידורים ישירים בערוץ הספורט. המשך הבחירה שלכם לשחקן המצטיין במשחק, שלחו את הבחירה לפייסבוק של ערוץ הספורט במסנג'ר. נגמרו הטרטורים, משכנתה דיגיטלית של לאומי, בליווי יועץ אישי. דיגיטל זה לאומי, לאומי איתך. פותחים את החורף בקסטרו, קונים ב-400 שקלים ומשלמים רק 250 שקלים על כל החנות. מי מנצח? אלקטרה מנצח. עשר הפרש, 34-24, דקה 0-4. קפטן, אנחנו איתך. שישה מהלכים של סל ועבירה, סופר דני פרנקו להפועל ירושלים, אומר זה לא מקובל עליי. שם המשחק, אם תמשיכו ככה לשחק הגנה רכה, אנחנו לא ננצח. זה לא תלוי בהם, זה תלוי בנו. תודה. דקה אחת. עשרה הפרש. נערי עכשיו. ווטרס. אדריאן מנסה לחסום לו. אם עוד לוי יוצא כדי לקחת את ווטרס. הוא מקניל מנסה מהפינה. הכדור שלו בחוץ. ירושלים ממהרת. ברטימור. הבדל של 20 שניות בין השעונים. 19 יותר נכון. ובריימו. בירושלים יש כל כך הרבה שחקנים שיודעים לשחק פיק אנד רול, גם בלאט, גם כמובן ג'קוב ובראון, במקרה הזה ברטימור עם יופי של מסירה. יהיה זמן לעוד כדור קטן אחד של ירושלים עם כמעט 3 שניות. ווטרס. העבירה נגד בריימו. יופי של משחק יש לברטימור עד עכשיו, מאוד מאוד נחוש, כמובן רעב לדקות משחק ולאכולת טובה. הנה הפיק אנד רול, שוב חוסר תאום הגנתי, מסירה יפה. מאוד קשה לשחקן אחרי משחק שלא שיחקת בכלל לחזור לעניינים, עניין של ביטחון, עניין של לנסות להוכיח. עד עכשיו ברטימור עושה את זה יפה מאוד. שמונה שניות, שתי עשיריות. יפה אדריאן. ווטרס, עם בריימו. מגיע לזריקה, הכדור שלו בחוץ. לוי לוקח את זה, הוא משלוש אותו במגרש. הכדור הזה בחוץ. 36 ירושלים, 24 נהריה. סיכומים, אדוני. לא איזה כדורסל גדול. לא. גדול, משתי הקבוצות, בטח שלא ברבע השני. המון חילופים בהפועל ירושלים. צד שני, נעריה, לא ראינו כלום כמעט ממקניל ומווטרס. ראינו בעיקר רצון של איתי שגב, ובצד השני ראינו את ברטימור עם יכולת טובה.
נעריה עם מקניל יחד עם ווטרס, סגב, גפני ווריק. יוצאים לדרך, ירושלים להתקפה. שוב נעריה מראה, שניים מלפנים, שלושה מאחור. זה אומר שכמו במקרה הזה גבוה יוצא לגארד בפינה. לוקט, ברטימור מנופף שם בידיים, הנה הכדור מגיע אליו. בורח שם מהשומר, מכניס כדור טוב. איזה יופי. איזה יופי של מהלך. גם תיאום בין שלושה שחקנים, יופי. כן, הסוד במהלך הזה היה שזלמנשון נכנס לפני השומר שלו. והצליח לעשות פה, לייצר פה מסירה. בצד שני ווטרס בשתיים הקלות ביותר שלו. ג'קובן בראון, תראה את החור, גם פה. ארבעים עשרים ושש. ווטרס לגפני מרחוק. טעות ג'קובן בראון. מול סגל, צריך להיזהר שם לעשות עבירה. מובהר, ג'קובן בראון מנצל את זה, הוא מגיע עד הטבעת. מקניל חופשי לגמרי מתחת לסל, עודד מתעצבן. כן, אותו מהלך, ווטרס רצה ללכת לצד ימין, אבל לוקט בא לעזור, אבל אף אחד לא עזר על השחקן של לוקט. דלמנסון, על גפני. נראה כמה פעמים הוא מתקשה כשהוא הולך לצד שמאל. שעון. שלוש שניות, שתי שניות, ברטימור. עם הבאזר, הכדור הזה בחוץ. גפני קדימה. מקניל מצטרף. הולכים לווטרס. עכשיו מקניל. מה זה שחקן באיתי סגב? שחקים ארבעה מול חמישה? כן. הנה סגב חובר להתקפה. ונותרו לה רק חמש שניות להתקפה שככה לא החלה, אז ווטרס מנסה את זה וזה עובד. שתי נקודות. מנצון, טוב. יד רכה באזור הזה, וגם טונס ידע את זה. אני לא שומע, הגנה כולה. מקניל. ווטרס. כדור הזה בחוץ, זה המצון כדור חוזר. כאן מרחוק, ברטימור, פסק זמן, פרנקו. כן, 17 הפרש, ברטימור. תשמע, תענוג לראות את השחקן הזה, בטח אחרי משחק שהוא לא שיחק בכלל. זה לא רק עניין מקצועי, זה לא רק הכושר. אתה יודע, אתה לא משחק, ויום אחרי זה זה לא, אין אימון, אז אתה קצת יוצא מהשטף, וזה בעיקר גם מנטלי. שידור בחסות קיה ספורטאז' החדש, עכשיו בגרסת טורבו פרימיום. אלדן, תמיד מנצחים כשקונים רכב בשיטת הקנייה הבטוחה של אלדן. ווינר, המציע מגוון הימורים בכדורסל הישראלי. מה שכחת? למלא ווינר. ווינר בסלולר, קח נייד, קח דקה ותוכל לתת את המכה. אפליקציית ילו, מתדלקים בקלות וצוברים כסף. יותר נוח, יותר משתלם. הורידו עכשיו. גם לקלעי. ואני חושב שיש לנו כמה חבר'ה שעשו קיץ מאוד מאוד אינטנסיבי של עבודה.
טראביס כזה ב-DNA שלו, ניב מסגב כזה, ואתה יודע, לפעמים כשאתה גם יש איזשהם פיקים סיום בתוך עונה, שאם באוגוסט, ספטמבר פתאום אתה מגיע בכושר סי, לפעמים יכול להיות שלך כך טיפה תהיה ירידה מסוימת. מבחינתי כמאמן זה פחות משמעותי, כי זאת עונה ארוכה וזה מתיישר באיזשהו שלב, לי מה שחשוב שיהיו המבטים הטובים לסעד. קפר, מה אתה שומע? קודם כל דני פרנק אומר לשחקנים, לייאפ אחלה, לייאפ, זה לא יכול להיות שככה נראית ההגנה שלנו, אם אתם לא יכולים לעצור, תעצרו בעבירה. ואז מסתכל על איתי סגב, אומר, מה שמפחיד אותך זה העבירה הרביעית, אז בכל מקרה אתה יושב בחוץ, כי אתה לא איתנו בהגנה. תודה קפלן. תומאס עברה עליו המשך הבחירה לשחקן המתאם עכשיו בפייסבוק של ערוץ הספורט במסנג'ר הקמת מרכזי חינוך למצוינות בפריפריה ישראל 2040 רילוקיישן ישראלי קקל בונה את ארץ המחר לצפות במשחק כמו מלך עם LG OLED TV וKing of TVs by LG MGZS עם מבזור עשיר עכשיו עד 80 אלף שקלים אימון בלי ריבית ובלי הצמדה MG 48-30 זו התוצאה פרנקו שם עם ווריק בשיחה ובינתיים תומאס מדייק מקו העונשין 19 הפרש לזכותה של ירושלים על נהריה מקניל עם גפני מחזיר לו 6 שניות להתקפה איזו התקפה עזרה יפה של זלמנסון וקובן בראון מחזיר לזלמנסון איזה יופי של מעלה ירושלים כבר מעל 20 הפרש 51-30 ווטרס אופנס, נכון נכון בעיקר נכונה, תומאס חילוף כפול בירושלים פלדין, משולש פלדין, בריימו ולוי ייכנסו כן, קטש מבסוט לוקט יורד, זלמנסון ותומאס קטש יכול להיות מאוד מבסוט מהארבע דקות וקצת ברבע השלישי ההפרש קפץ ל-21 נקודות, חילופים, אתה יודע, סך הכל שתי מסגרות, סגל ארוך. מקניל. ירושלים, תראה את המהירות שכל חמשת השחקנים כבר טסים קדימה, הנה בריימו. גומר רגע. כדור זז יפה. פסק פן פרנקו, לפני שהעסק הזה שם באמת זה ייגמר בהתרסקות. איחר לבקש אותו, יקבל אותו אולי אחרי הצירה הבאה גם תמיר בלאט מבקש חילוף מסגב ווטרס שתי שניות להתקפה העבירה נגד ג'קוב בראון הנה הטיימאוט פסק זמן פרנקו מי שמצביע משפיע ייכנסו לסקר היומי באתר ערוץ הספורט ותוכלו לזכות בשובר למגוון רשתות מתנת ניקולטי, קולקציה מרהיבה של עיצוב איטלקי. ניקולטי. בלו נאם, have fun.
לצפות במשחק כמו מלך עם LG OLED TV וKing of TVs by LG. וגם אם לא הבנתי, לי קופר, ג'ינסים עם 149 שקלים. הפניקס סמארט טראבל. כוכבית 5, 4, 3, 2. שים לב לג'אנוסון, איך הוא קופץ פה עם שתי ידיים למעלה, גורם למקניל לכדור נוראי שאטלט כמו לוקט מצליח לאסוף. והנה זלמנסון מגיע לפיק אנד רול. כרגיל, צד ימין, יד ימין, הכל הרבה יותר קל. המשך הבחירה לשחקן המסתיים בפייסבוק שלנו. גם במשחק בחול, סמארט אדווייס, ייעוץ השקעות לנייד באפליקציית שוק ההון, בנק הפועלים. ישראל צריכה מהנדסות עם שליחות. SCE, מהנדסים לעולם טוב יותר. מרטין סקורסזה. תומאס אדיסון. World would never be the same. המלחמה על הכוח בקולנוע. שעון הכניסה. 4:48 על השעון. נביא לי עם הנקודות גם עבירה. שש נקודות הערב למקניל. שש נקודות בלבד, ראית את האחוזים נמוכים. שלוש מאחת עשרה מהצלות. גם מקניל, גם ווטרס, כמובן גם אדריאן. ולא דפוקה משלושה זרים כאלו שאתה מצפה מהם להרבה יותר לפחות בהתקפה. אמרנו גם על ג'ף אדריאן, שש נקודות מאוד צנועות. אתה יודע, שאתה לוקח זרים שכבר שיחקו בארץ, כמו מקניל, כמו ווטרס, כמו אדריאן, גם גפני, אבל מגפני אתה לא מצפה ל-15 נקודות ומעלה. לא, היחיד שעושה את העבודה זה גפני, כמו שאמרת קודם. ממקניל, מווטרס ומאדריאן אתה מצפה לפחות 15 נקודות ממשחק. פריימו, עם תמיר בלט, נשגב עבירה. עברה שנייה שלו, שלישית קבוצתית של נהריה. פלדין יכניס כדור. ריימו מעביר את זה לבלט, חמש שניות לישון ההתקפה, פלדין חופשי בפינה, ריימו לוקח את הזריקה ומחטיא. הנה מסגב וג'ף אדריה, הנה לוקח עכשיו את נמרוד לוי ומחטיא. לוי כדור חוזר. פלדין, רק שתי נקודות הערב לג'יימס פלדין. מאבד את האור. אדריאן. זה לא מצליח. אתה קצת מתבלגן, בוא נראה מה עושה פלדין עכשיו. לנימוד לוי, שמחתים. תשמע, למרות ההחטאה הזו של נמרוד לוי, או יש לומר ההחטאה הנוספת, אבל הכדור זז יפה בהתקפה. בלט לפלדין, פלדין חזרה, כדור ארוך לנמרוד לוי. 0 מ-7 מהשדה לנמרוד לוי הערב. אבל אני יכול להגיד לך שהזריקות הן טובות. רובן, כן. שילופים, זלמנסון במקום ברטימור. קבל תשואות בצדק. 11 נקודות לברטימור, שלושה כדורים חוזרים, שני אסיסטים. מדד הפלוס מינוס 24. פלוס 24, כן, השני הכי גבוה בקבוצה. ג'קובן בראון עם פלוס 29. עכשיו? שלושה עם הקרש ועכשיו? ודאי. זה כמו בפינג פונג שפוגע בקצה, אתה צריך להגיד סליחה. סליחה. 3:15 האחרונות של רבע שלישי. דיברת על העניין של פלדין. פלדין, כמו שאמרת, רק עם שתי נקודות. לא מכריח אבל זריקות. לא לוקח בכוח. אתה יודע, הוא רואה שברטימור בעניין, ג'קובן בראון קצת בעניין, תומאס, בלאט. לא צריך להכריח, לא מכריח את עצמו בשביל השורה הסטטיסטית האישית שלו. הנה ג'ף אדריאן, משיג את הנקודות.
כל נקודה של נהריה זה מים מהסלע. הנה מתפרצת אחרי החטיפה הזו ונהריה מקזז קצת מהפרש, אבל הפער עדיין גדול. 56-37 זו התוצאה. ריימו גפני למקניל לוקח את זה על זלמנסון, הכדור הזה בחוץ מסגב ריימו מנסה לסגור שם לוי כדור חוזר אחרי ההחטאה של ווטרס זלמנסון לא, זה נעדף החוצה כדור נהריה, פרנקו ימהר לעשות חילוף, טרוויס ווריק ייכנס ייכנס במקום דומיניק ווטרס מוטה שברמה האישית ציפיתי לי יותר מהסגל הזה של נהריה גור יש כאן שחקנים, לא מהשחקנים מוכשרים, קבוצה של פרנקו ורחיני כן, נכון, לא אומר לנצח כאן בארנה, אבל להיראות הרבה להיראות יותר טוב. בטח, במיוחד השחקנים שיודע שאנחנו התרגלנו לראות מהם דברים, בטח שבהתקפה, אבל כן, נהריה. רוב השחקנים, השחקנים מוכרחים בליגה שלנו. כן, 37 נקודות, עוד שנייה נקבע רבע שלישי. התערבות יפה של מסגר. תאי סגב ייכנס. חילוף נהריה. טוני גפני יורד ואגב נהריה במשחקי ההכנה וגם בגביע ווינר כן, משחקה לא רע בכלל גם פתחה בניצחון, עם ניצחון חוץ באלת אבל אז מגיעה דעיכה משחק בית עם הפסד לנס ציונה והמשחק הזה עדיפה אחת זה בידיים של לוי לבלט קצר עוד כדור חוזר של נמרוד לוי השאיר אותו לפלדין פריימו שלוש לוי לכדור חוזר ועכשיו שברה נכון אז עברה נגד נמרוד לוי נתן לו חיזוק חיובי על המאמץ אבל הפעולה השלישית באמת הייתה תקופה וגם הקהל יודע להעריך את זה רואים את הנתונים של נהריה ברבעים שתי קבוצות עם ארבע עבירות קבוצתיות, אנחנו בדקה האחרונה של הרבע הזה מקניל אדריאן זלמנסון כדור חוזר אדריאן לא הבין מאיפה הכדור הזה הגיע פריימו שם אינטין לא מכוסה והנקודות שלו טיימינג ואיזה חדות של המסירה 21 הפרש לירושלים 40 השניות האחרונות סגב לא יכול משם מקני לא מרים זריקה אבל על סגב שים לב את אמיר בלט שבדרך כלל משחרר כדור מהר בוא נראה כמה הקפצות 1, 2, 3 וטק יד אחת, איזה כדור כמו שאומרים בכדורגל, כדור מדוד אתם ממשיכים לבחור את השחקן המצטיין במשחק שולחים את המילה מצטיין ואת הבחירה שלכם לפייסבוק של ערוץ הספורט ומסנג'ר חילוף במטבח יוצא דג קפוא, נכנס דג ישראלי טרי טעים, בריא וקל להכנה ניקולטי, קולקציה מרהיבה של עיצוב איטלקי ניקולטי זריקת עונשין אפשר לפספס סיטרואן C4 פיקאסו מ-49,900 שקלים לא, פליז אדריאן לוקח כדור חוזר, נחסם על ידי פריימו עבירה שנייה של פריימו לוקט על המגרש במקום נמרוד לוי וקל מריע לו, ודיברנו על זה קודם גור, שלפעמים, אתה יודע, שתי הימים האלה שזה לא הולך התקפית, ולוי עם אפס נקודות הערב, אפס משבע, אבל הקל מריע לו,
על 12 כדורים חוזרים ועל מלחמה. בדיוק. ושוב, אנחנו נגיד, נכון שזה 0 נקודות, אבל הזריקות טובות, לא הכריח, לא הלך עם הראש בקיר, קיבל כדור פנוי ומצפים בנו גם לקחת את הזריקות האלה. שני מעשר כדורים חוזרים כשעוד יש, לא, עכשיו הוא על הספסל, אבל בשלושה רבעים זה יפה מאוד מאוד. יקובן בראון, מיד של 3 שניות בין השעונים. שמונה להתקפה, יקובן בראון על סגב. נזהר לו לעשות הרביעי. אריה לכדור אחד, מקניל. עשירית אחת נותרה על השעון. 17-20 מה עם העבירה? שלישית שלו. זלמן סון במקום יקובן בראון. לוקט קצת עושה פרצוף. זלמן סון הזיז אותו כדי להיות האיש שיעמוד הכי קרוב לקחת את הריבאונד אחרי הזריקה. סיומו של רבע מספר 3, 60 ירושלים, 39 נהריה. רבע אחרון, 60-39. איתי שגב, לווריק. יקובן בראון, ווריק איתו. עם כל הכבוד להגנה של נהריה, הבעיה שלהם היא בהתקפה. פלדין. בראון הולך פנימה לאיתי שון תומאס. נכניל שם גנב לו את הכדור. והעבירה היא נגד תומאס. שלישית שלו. אין משמעות לעבירות של שחקנים בירושלים. סגל מאוד ארוך. תחשוב חמישייה כזו על הפרקט ועל הספסל. מי מחכה? גם בר תימור, גם זלמן סון, גם נמרוד לוי, גם לוקט. אין לבעיה, אין לקטש בעיה. ארי עכשיו עם מקניל שם שנכנס, לא מוצא את הטבעת. מקניל הערב עם 3-13 מהשדה, 0-2 חוץ לקשת. וישר של נערי המקניל יכניס. קולצ'וב נסגר. הנה קולצ'וב. אתה יודע, דיברנו על הבעיות בהתקפה בעניין הזרים, גם קולצ'וב בלי נקודה. בדיוק. ואיזה יפה כדור זז. הרבה פחות דומיננטי וביטחון ממה שראינו אותו בעונה שעברה. ובכלל בהתקדמות שלו. בינתיים עבירת תוקף, תומאס. גם שתי... כנראה עם כל הרעש מסביב, גם שתי הזריקות של פלדין ושל ג'קובן, אבל זריקות טובות. מה אתה אומר? בוא נגיד שאיתי שגב קצת יותר חזק ויציב בנפילה הזאת. תומאס לא את השריקה. רביעית שלו. רביעית שלו, אכן. ווריק. מה זה היה? מה זה היה? מה רצה לעשות מקניל? אבל מצליח לחפר על זה עכשיו. ולוקח זריקה. שוב לא נכנסת. ווריק שם במאבק. נהריה נראית רע, מבולגנת. כדור ירושלים.
רן ובלגן, מקניל, אתה יודע, עם האחוזים שלו, מוטב שכזאת זריקה לא ייקח, בטח שלא בהתקפה מתפרצת. זריקה מאוד מאוד קשה בתנועה. הייתה התערבות יפה של תמיר בלאט בריבאון להגנה. פלדי. שם מהפינה של ג'קובן בראון. יש כדור חוזר של ירושלים. העבירה על פלדי וקניל עושה. המשך הבחירה שלכם לשחקן המצטיין. כעת, בפייסבוק של ערוץ הספורט במסנג'ר. לעתיד שלכם מגיע פנסיה פרפקט. פנסיה, הכל כלול. בדור המבטחים, בטח שאפשר. בלו נאם, have fun. פילה, להשיג בחנויות פקטורי 54. Change the game. פילה. ופדריאן, פנים שמספרות את סיפור התוצאה כאן. טוני גפני חוזר. במקום איתי סגל. הערכה בין גלבוע גליל לחולון, בגנר. אתה יודע איזה בעיה זה בגנר הערכה, השער נסגר בשעה מסוימת. אחרי זה לך תקשר למערך וזה, שיפתחו את השער. גפני. אתה מכיר את השלט? ברור. לכניסה התקשר למערך. כן. שישים ושתיים, 39. שבע וחצי דקות אחרונות של משחק. ג'קובן בראון. פלאט. פלדין. שנייה לזרוק. ג'קובן בראון. עם הלוח. עושה את הנקודות. מה שלא נכנס בזריקות קלות וטובות, נכנס בזריקות קשות בלחץ ראשון 24. 11 נקודות לג'קובן בראון. אגב, פלדין הערב, אחת מתשע מהשדה. 4 נקודות. אבל שים לב גם הוא בפלוס מינוס חיובי. עוד מבט על ג'קובן בראון שעושה את זה עם הבאזר. את השעון ה-24 בצד השני, שתי שניות. כדור גם חצי בורח. כסף למימוי שליטה ספורמט נתקיה מוטורס. בן, אתה עומד כאן? הכל מוכן, בנות מוכנות, כולם מוכנים. אתה מוכן? מוזיקה, צא לדרך. קדימה, קדימה, בן. הזמן קצר, ההתרגשות גדולה אני יודעת, אבל אתה מסוגל. ריכוז, 100-300, ויש לו כבר 300 שקלים, שובר בסך 300 שקלים. כבר יש לך. הוא הולך על כל הקופה. 9, 8, 7, 6, 6, 6, 6, 6, 4, 3, 2, תזכור את נקידת המשחק. מי המאמן הראשון שימן גם בירושלים וגם בנהריה? מה אפשרויות לפניכם? פייסבוק אחד שלנו, של ערוץ הספורט, כנסו ותזכו. פותחים את החורף בקסטרו, קונים ב-400 שקלים ומשלמים רק 250 שקלים על כל החנות. Take the freshness to the peak. Golden Peak, סדרת יינות מרעננים. יש תוספים ויש מטול. הסוד החדש של המרכז נמצא כרבע שעה מתל אביב. חפשו אורה בן שמן. עכשיו בסופר פארם אופטיק, שני זוגות משקפי ראייה שבמבצע, רק ב-299 שקלים. שש 52 על השעון. בלאט.
בלדין מהפינה. הנה. לא באמת חשבת שהוא לא יקלה שלושה. זה מבסוט פה כאילו זה גול. קהל אוהב אותו. למה לא? חש את התסכול שלו, לפחות בשורה התקפית. קצת התקשה היום, עכשיו נקודות. 67-39. שבע נקודות לירושלים בשלוש דקות וחצי, ושים לב נעריה עוד לא קלעה סל ברבע הזה. אלה המספרים של פלדין במשחקים האחרונים. מה זה בלאט? מה זה תמיר בלאט ווטרס? ווטרס ובלאט, פלדין מגיע שם להרחיק, גם זלמנסון. בוא נשמע. עכשיו השופטים ילכו למוניטור, תתפסו את האירוע. עוד את קאטה ש... רגע, דודי! דודי! דודי, אתה עליהם! אתה עליהם, בוא נראה! ליאור! וזה עדיין לא נרגע, פלדין שם. וווטרס. אנחנו זוכרים אותו גם בשנה שעברה, אמרו לו, עדי חולון. נכון. גם אז ככה הוא הדליק את העניינים. גם עכשיו עם בלט, ששמענו קודם את תמיר בלט אומר לשופטים, תיקשו למוניטור, תראו מה היה. ועכשיו הם ניקשו. פרנקו ניגש להגיד, לא היה שם כלום, אבל... תראה, בימים של ארז חזן וליאור ארדיטי, אז היו בעיות. היום אין בעיה, הולכים למוניטור. שם היו... שלושה מאושרת. לפני שנים היו מרפקים אפילו. בוא נראה הכל. שלושה מאושרת קודם כל. שלושה מאושרת קודם כל, כי כבר זרה. אמרת לו? רוצה לראות את המאה, כן. אנחנו בודקים את כל האירוע. שרקנו בלתי ספורטיבי של בלאט. רגע, שנייה, אני רוצה לראות אחרי זה. שני אלה, שבע בלתי, שש בלתי. שנייה, ליאור, לאט, ליאור. שלושה, רגע, תן לי לראות אם היה פה משהו. תן לי לראות פה בסדר, שבע בלתי. רגע, פלדין, פלדין 14 דוחפת ווטרס. רגע, שנייה. רם 14 דוחפת ליאור חנת שבע. שנייה, לאט, ליאור. שנייה. תעביר לי זה אחורה, איפה הוא? ליאור, תן לראות את המהלך. נשים לב. אתה רוצה, יש לנו שתי בלטיות? שתי בלטי. שבע של אחד, שבע, שתיים של בלט. בסדר, עכשיו... עכשיו פלדין, בום, מעיף. פלדין הזה גם בלטי של 14. נכון. 14, שנייה. שנייה, בואו נסיים. שנייה. שנייה. שנייה, פה בואו נראה, תן לי לראות. מרגיעים, בסדר. אוקיי, אז יש לנו ככה. בלתי של שבע סגול, שש של בלט. ופלדין. העונש היה שלושה. העונש הוא שתי זריקות. נגד מי? רגע, שנייה. אני רוצה לראות על מי היה העבירה בלתי האחרונה. על מה בלתי? תראה לי עוד פעם. על וולטרס. על וולטרס. על וולטרס, שתי זריקות. אוקיי. מה אתה מסמן? אני רוצה לראות כדי שאני לא... שבע סגול בלתי. שש לבן בלתי. 14 לבן בלתי. שבע סגול זורק שתי זריקות. שבע בלתי סגול, שש לבן. ראיתם את העברות, את ההסברים. בלט, ווטרס, בלתי ספורטיבית, פלדין עם הדחיפה שלישית בלתי. ספורטיבית גם לא. וזה הרגעים שטוב שיש מוניטור, אפשר לעשות סדר, וטוב שיש מיקרופונים ואפשר לשמוע ולראות את ההתלבטויות ואת ההחלטה הנכונה והנבונה ואת הניהול הנכון של האירוע על ידי השופטים. אני אגיד לך את האמת, אני מסכים עם הכל מלבד הבלתי ספורטיבית של פלדין. למה? כי הוא בעיניך הוא ניסה להפריד? זה לא הייתה דחיפה. כן, וטוב שבא מישהו להפריד. מה זאת אומרת זה לא הייתה דחיפה? זאת לא הייתה דחיפה. אני אסכים איתך, הדבר הבעייתי היחידי שהשורה התחתונה שמי שחולל את האירוע ווטרס זורק עונשין. בסוף זורק עונשין. אבל האירועים, כפי שהשופטים קיבלו את ההחלטה, היו. השורה התחתונה, זה שהחל בהכל, בסוף זוכה בזריקות עונשין, היא בעייתית.
אבל מה לעשות? 70-40, לא זה מה שהכי יקן את גורל המשחק. שש הדקות האחרונות. מקניל. הולך לגפני. מסתיים לשון ה-24. ארבע דקות ברבע הזה לקח לנהריה לעשות נקודה. הרבה חומר למחשבה לפרנקו. נכון. משהו לא טוב יוצא מהסגל הזה. ושוב נאמר, להפסיד בארנה להפועל ירושלים, זה בסדר. זו אחת, אתה יודע, אם לא... אחת משתי הקבוצות הכי טובות בישראל. אבל הדרך היא פשוט מתבטלת בפני ירושלים מהרגע הראשון. שמענו גם את פרנקו מדבר על הגנה, אין פה שום עניין של הגנה, זו התקפה רעה מאוד. כן. ולא מעט שחקנים טובים שפשוט לא באים לידי ביטוי בסגל הזה. נמרוד לוי מזמן לא לקח ריבאונד. 13 כדורים חוזרים. 72-40, זו תבוסה כואבת מאוד לנהריה. שאנחנו 5 דקות לסיום המשחק, נהריה עם 40 נקודות. תראה את המשחק שלה. תראה את המשחק של נהריה. פסק זמן פרנקו, בואו ננסה לשמוע אותו מה אומרים במצב כזה, 5 דקות האחרונות של משחק בקריסה כל כך מוחלטת. פרנקו דווקא היה רגוע בפסק זמן, דיבר כזה חנת, אבל המקניל הגיע וככה מה שיקרה, אתה יודע, אתם אנחנו אומרים, צריך לשבור לוח בפסק הזמן, אז מקניל היה על תקן זה שצעק ככה לכיוון השחקנים וניסיון טיפה לעורר ולשחק על הכבוד שלהם. תראה, המטרה של דני פרנקו בפסק זמן הזה זה להרגיע, להרגיע גם את השחקנים שלו ובעיקר את ירושלים ואת הקהל. 72-40, 5 דקות לסיום ההתמודדות. נמרוד לוי. בירושלים על המגרש רוזנבאום, שעכשיו מקבל את הכדור מרחוק, וגם הוא שותף בחגיגה, ותראה את החגיגה על הספסל. הזרים של ירושלים, גם תומאס, בריימו, פלדין קופצים מאושר על השלושה של רוזנבאום. ואתה יודע למה הקהל בטירוף, הוא כבר מריח את המשחק בראשון הבא. אתה יודע מה יש בראשון הבא? בוודאי. יופי, אני שמח. אתה רוצה להגיד לצופים שלנו מה יש בראשון הבא? בבקשה. ירושלים, מכבי תל אביב, או מכבי תל אביב ירושלים? יותר נכון, מכבי תל אביב ירושלים. נכון. הזדמנות אחרונה לפחות השחקן המתאים במשחק. מוזמנים לעשות זאת בפייסבוק של ערוץ הספורט. MGZS עם מבזור עשיר. עכשיו עד 80,000 שקלים מימון, בלי ריבית ובלי הצמדה. MG. חדש. סטיב מדן, עכשיו גם לגברים. הסוד החדש של המרכז נמצא כרבע שעה מתל אביב. חפשו אורה בן שמן. אורי סביר מזכיר לנו ששפל הנקודות של נהריה עומד על 53 נקודות. זה קרה בסיבוב הראשון בירושלים אשתקד. כמה נגמר? 92-53. זה המשחק של ה-0 מ-403, אם אני לא טועה. 0-26. והנה שלושה ראשונה גם לנמרוד לוי. שיקו וקראו! יופי ג'יימי!
שום מנה לקר. תסתכל את מספר ריבאונדים שירושלים לקחה במשחק הזה עד עכשיו, יש עוד 4 דקות לשחק. 50 כדורים חוזרים. והתקפה עכשיו רוזנבאום. ופוגע ברגל. נסגב על המגרש. מקניל יורד אל הספסל עם 9 נקודות הערב, 3 מ-14 מהשדה, המדד שלו מינוס 28, הפלוס מינוס. פלדין. עמוד לוי מחטיא את הכדור הזה. נסגר. קולצ'וב, 5 שניות ראשון ההתקפה. עוריד שם כדור לג'ף אדריאן, והנה הנקודות. כדור זה עובר. אנחנו לשלוש דקות אחרונות של משחק 78-46. שולמן, הרי קצת מקזזת. או 53 זה שפל הנקודות שלה בליגה. לא לקלוע 6 נקודות כדי להימנע מזה. בינתיים גפני מחטיא. שולמן. נסגר מרחוק. בוריק ייכנס בנהריה במקום טוני גפני. טוני גפני מסיים ערב עם 6 נקודות, 3 מ-9 מהשדה. ושלושה כדורים חוזרים בלבד. עמוד לוי יורד. הגיע לדאבל דאבל, 10 נקודות ו-13 כדורים חוזרים. נכון. האחוזים לא מיודע מה, אבל כבר דיברנו על זה לא מעט. בנזין עכשיו. יש לו נקודות, קלמן פורט. שמונים ושתיים חמישים. ברמנסון מגיע ל-10 נקודות. מרטימור יורד, גם הוא ראוי למחמאות, דיברנו קודם, אתה שלא שחק באירופה, הגיע לכאן, הרים את עצמו, 11 נקודות, 4 אסיסטים, 4 כדורים חוזרים, פלוס מינוס פלוס 24, יופי, נכון? ב-20 דקות. דקה וחצי לסיום. פלדינג.
לוקח את זה. נימלא בריימו. קופטים נשחרו וגם לא נתנו עבירה. צריך להגיע הביתה. נסגר. שולמן. חזרה למסגר. עבירה על ג'ף אדריאן. כדור אחד נכנס לאדריאן. 13 נקודות לג'ף אדריאן, 7 כדורים חוזרים. חמישים ושש שניות אחרונות. פלדין קדים. פלדין. שבע להתקפה. עבור זה בחוץ. עבירת תוקף. עברה לחובתו של זלמנסון. 85-52. עשרים וחמש שניות אחרונות. נהריה רוצה נקודות כדי להימנע משפל מועדון וכליאה במשחק. אדריאן מתחת לסל יקבל את הנקודות ונהריה לפחות מהמבוכה הזו נמנע את הערב. אדריאן משלים שלוש במהלך. ההפרש עומד על 30 נקודות. קטה שיגה של חוץ יד לפרנקו. ירושלים כבר לא תשחק. זהו, הפועל ירושלים מרסקת את נהריה הערב כאן בארנה. 30 הפרש קל, כמו שאומרים. 85-55. לא כוחות, לא אותה ליגה בכלל. נהריה תחפש לקושש ניצחונות במקומות אחרים. אנחנו חשבנו שהבעיה של נהריה תהיה בגל השני, בשחקני הספסל, אבל גם הגל הראשון לא מקניל, לא קולשו כמובן, לא גפני, לא ווטר, זה אדריאן, אתה יודע, רוב הנקודות, כמו שאנחנו נוהגים להגיד, צוברי עשה בסוף המשחק.